טוב, ערב טוב. הרצאה מספר 3. 6. מה, אתה עושה? קודם כל, איפה אתם נמצאים מבחינת תלמידי בית? אני מקווה שהכל בסדר. אנחנו נמשיך היום עם גמירות וקצת לאט לאט נתקרב לעניינים של אופטימיזציה. כלומר, נדבר על התנאים של האופטימליות, אבל קודם עוד נמשיך קצת עם תכונות של פונקציות גמורות. סיימנו פעם שעברה עם אי-שוויון גרדיאנט. כלומר, אם אנחנו יודעים לחשב גרדיאנט, אז אנחנו יודעים שפונקציה גמורה צריכה להיות מעל הפונקציה הליניארית שמשיקה את הגרף שלה. ואם אנחנו יודעים לגזור פעמיים, אז אפשר להגיד גם דברים מאוד חשובים על היסיאן של פונקציה גמורה. וזה יהיה כתר. אנחנו נדבר על פונקציה רב-מימדית, על פונקציה של וקטורית. אבל כדי קצת לקבל אינטואיציה, כמו שאתם מכירים, מקרה הכי פשוט, פונקציה אחד-מימדית ואפילו ריבועית. אז גמורה ממש, אני לא זוכר
נדמה שאני הפסדתי, אני ראיתי אחורה, הפסדתי ההגדרה הזאת, אבל זה היה בתרגול. מה זה קיצה גמורה ממש? אני מזכיר למי שלא זוכר שבהגדרה של פונקציה, שבין שתי נקודות היא צריכה להיות ממש מתחת לקו ישר. אי שוויון צריך להיות חזק. בכל נקודות ביניים. אוקיי, אז מה אני יכול להגיד שאינטר תמורה אזי מה, יש לי הפתגן של X גדול שווה מ-X, כן? ואם אני אסיף סטריקלי אני צריך להסיף גם אם זה רק אם אני בקורס הזה אני קצת חסך כתיבה בזה שאני לא נותן הגדרות ריגורוזיות כי אם לתת ריגורוזיה אני צריך להגיד שפונקציה מוגדרת בסדר כמובן כל דברים מסביב. נותן רעיון, נותן כיוון לאינטואיציה, ולא לצערי נותן כל הפרטים, כי מסגרות של זמן לא נותנות את זה, אבל מאוד ממליץ מי שיש לו כיוון מחשבה ריגורוזי מתמטי, שיכתב ספר של דרצקס, או ספר של בוי, ויעבור במקביל לדברים שאנחנו עושים. ומה שמעניין שזה נכון גם לפונקציה כללית, לא דווקא פונקציה ריבועים, קצת לקבל אינטואיציה, נגזרת שנייה זה דווקא חלק של מודל הריבועי, ובכל סביבה קטנה אנחנו רוצים שמודל ריבועי יהיה גמורה והיא תקרב את הפונקציה. על הרגל אחד נגיד למה לפונקציה כללית זה גם נכון. גם חלק שני של הסבר אינטואיטיבי, אם לפונקציה כללית אני עושה גרף ואני עומד, אני משווה שני נקודות, נגיד פה x ופה x1 ופה x2 אז אני רואה שנגזרת לנקודה שמאלית, לנקודה יותר קטנה, נגזרת צריכה להיות יותר קטנה מנקודה נוספת. כלומר, x1 קטן מ-x2, וזה צריך לצאת שיפתא מ-x1 קטן שווה מיפתא של x2, וזה בדיוק אומר שנגזרת שנייה צריכה להיות חיובית. כי הפרש בין נגזרות ראשונות וכל קטע אינפיניטי שמאל מוכתבת על ידי נגזרת שנייה. זה קצת לתת את זה. אבל כן, הייתה שאלה. או כבר אין שאלה, אם אין שאלה. מה קורה עם פונקציה x רביעית למשל? מתאפסת ב-x שווה 0? נכון. ואז זה כאילו לא ממש נתאם. אז מה... כאילו אתה אומר, אם אין תמורה, אז ככה ההפגן של ה... אם תמורה ממש, כן. אם תמורה ממש, אז זה עדיין כאילו... אני פה לא בדיוק, לא מדויק, כן? מה שאת אומרת, שהאמת זה חץ לכיוון הפוך. נכון. את צודק. אבל... תשימו לב שאם נשים חץ בכיוון הפוך, אז גם נגיד שפונקציה מוגדרת על סדר כמו. נכון. בחלק התחתון, חץ צריך להיות בכיוון הפוך. גם במקרה... ממש מצוין. גם במקרה שזה כמו ממש וגם במקרה שזה כמו לא ממש? לא, לא, במקרה של כאמור ממש,
שכמו לא ממש, מה יהיה פה? X ברביעי כמורה ממש. כן. מתי רואה את זה בשבילה? זה דוגמה, X ברביעי כמורה ממש, אבל יש מקום שנגזרת שנייה מתאפסת. אפס, ב-X שווה? כן, ב-X שווה אפס. זה אומר שמסטריק לקונקס אי אפשר לשים את הטענה שבכל X זה צריך להיות ממש לדעתי. אבל בכיוון נכון, אם בכל X נגזרת שנייה הגדרה ממש מ-0, אז כן, פונקציה. אז איך מטפלים בפונקציה הזאת? אני פה נותן רמזים. תחשבו על השלמה של תמונה, אני באמת, אני במסגרת של זמן, אנליזה כמורה נותנים קורס שלם. ואני מנסה ככה בשתי ארצות וחצי להכניס כל חומר, אז אני ממש... המטרה שלי קצת לפתח אינטואיציה ולתת לכם בסיס לקרוא ספרים שזה ניתן בצורה יותר רגילה. עכשיו, שאלה מעניינת, מה אפשר לעשות על נגזרת, נגיד על נגזרת שנייה של פונקציה רב-ממדית, שזה מטריצה, מטריצה. נסיעה. אז במקרה רמי שלו. מקרה רמי מדי. אז אני אומר שלF של X גמורה וגזירה פעמיים, כמובן. עכשיו, רק שנייה, אני צריך שוב פעם לשים גבול. מי שיד מסלימה, בבקשה. תסתכלו איפה גבול. עוד שמאלה. זה עדיין לא אנליזה כמורה, זה אלגברית.
לכל D או לכל D שווה ל-0? אם D שווה ל-0, אז... ל-D שווה ל-0 זה גם נכון, כי אני כתבתי גדול שווה. לא, אבל אסור, כאילו זה... זה תשובה טריוויאלית, אבל נראה לי שההגדרה היא לכל D שונה מ-0, זה גדול שווה. אבל D שווה ל-0 זה לא. אם אילו זה היה גדול מ-0, ממש מוגדר לפי, שם זה היה... חשוב להרדים. לא, אבל אם D שווה ל-0 זה תשובה טריוויאלית שלך. אז לכל D. כלל, 0 זה לא מפריע לנו. אפשר לכתוב גם ל-D, לא 0, זה לא משנה את התוצאה שלו. בואו נראה, נראה את זה. Let's show this. שנגזרת כיוונית שנייה זה... מה היה שם? כיוון, טרנספוס, חיסיון, כיוון טרנספוס, כפול חיסיון, כפול כיוון. אז אם אנחנו... מה שאנחנו אמרנו, שלפונקציה כמורה, גם כל חתך אחד מימדי שלה אמור להיות כמור. ואם כל חתך כמור, אז פונקציה. בואו נשתמש בזה. אני אכתוב זה פרמלי ש-F של X should be convex along any line. ובהרצאה 2 אנחנו פיתחנו נוסחה
לנגזרת הכיוונית השנייה, ששם היה מקבלה סקלרית של כיוון, עם הקבוצה פסיעה, כיוון בצדים. זה בעד התשובה אפס? ואנחנו רוצים שפי של אלפא יהיה גמורה, אז נגזרת שנייה צריכה להיות גדולה של המרץ. זה נקודה הזאת. אז ביטוי הזה, זה מספיק שכן, לאלפא של... מספיק שלכל אלפא שווה את הזה, נכון. כי אנחנו תמיד יכולים לבנות פונקציה הזאת מחדש. אם מישהו מעוניין באלפא אחר, זה יהיה איקס אחר, זה יהיה לא שקר. אפשר להשיג פה אלפא שווה את זה. עכשיו אנחנו יכולים לעבור לעניין של מינימום לקאלי וגלובלי של מינימום. אז בבקשה תעבירו. Thank you.
a local min of air over set C. זה צריך להסיק אם אנחנו רוצים לדון גם בנקודות של קצה. הרעיון הוא כזה, קודם כל אני אסביר זה גיאומטרי ואחר כך אנחנו נמשיכים. הגדרה, לכל נקודה קיים כדור במקרה, אחד מימדי זה כדור זה קטר, כן? ברדיוס מסוים שבתוך כדור הזה, הנקודה הזאת היא לא יותר גדולה מכל נקודה אחרת בתוך כדור. היא קטנה או שווה לערך פונקציה בכל נקודה אחרת. וגם פה אנחנו יכולים לשים כדור, אבל הטענה יהיה לא על כדור כולו, אלא על חיתוך של כדור עם קבוצה C. וזה בדיוק מה שיהיה בהגדרה. ואפסילון זה יהיה רדיוס של כדור. אם קיים אפסילון גדול מ-0, כזה ש-f של x קטנה שווה מ-f של y, לכל y שהוא שייך ל-v אפסילון זה כדור, v אפסילון מ-x. זה כדור מסביב ל-x, אבל חיתוך של כדור הזה עם קבוצה C, כמו שראינו פה. ובתוך ההגדרה אנחנו גם מגדירים מה זה כדור B. ו-epsilon ball B אפסילון מ-x זה אוסף של כל מיני נקודות z כאלה ש... נורמה של הפרש הוא מרחק z מינוס x קטנה שונה מינוס x. נורמה יכולה להיות כלשהי, יש נורמות שונות, כן? יש נורמה 1, נורמה 2, וכך הלאה. וההגדרה הזאת היא כללית, והאמת שאם יש כדור של נורמה מסוימת, יש גם כדורים של נורמות אחרות. אם יש מינימום לקלי בנורמה מסוימת, אז זה אומר שבכל נורמה יש תכונות של נורמה, בסדר? כן, שזה תמיד נורמה. אבל אם יש לי קטע שהוא ישר, הוא לא יורד ולא עולה, אז בתוך כדור יש לי כמה נקודות מינימום? אז כן, אז בגלל זה המין קטן שווה, וזה שאלה נכונה, אז אם יש מינימום שטוח כזה, אז יש כמה מינימום. אומרים שיש סטריקט מינימום, אם אי שוויון הוא ממש, אז מינימום ממש סטריקט, זה כמורה ממש אומרים סטריקט קונקס, אז סטריקט מינימום, מינימום ממש. אז לסטריקט מינימום, מה יהיה לנו? אי שוויון ממש לכל y שהוא לא x, כן? זה צריך להתחיל, אני רק מנפנף ידיים, אבל די בטוח שאתם יכולים להתחיל את
מה זה? מה זה אפסילון בול? סכימת אפסילון בול בחצי. כדור ברדיוס אפסילון. כן, זו שאלה. אז ברגע שאמרת סטריקט, אז עלתה לי שאלה בהגדרה הראשונה, שלא סטריקט, יש לו בעיה עם קו ישר מקביל לציר X. כי הוא אומר שאז כל הקו, כל הקו כולו הוא מינימום. כן. אז זה מינימום, אבל לא ממש, כן, לא סטריקט. כן, אבל קו ישר כולו מינימום? גם זה אפשר. גם כן, גם. מבחינה הפורמלית זה נכון, ויותר מזה, תיקחו אלגוריתם אופטימיזציה כלשהו ותשאלו למצוא מינימום של פונקציה הזאת, שהיא קבוע, הוא ימצא כל נקודה ארביטרית, והוא יהיה צדק, תשאלו אותו למצוא איזשהו מינימום בקווי, כן? וזה יהיה בסדר. וכמובן, למינימום גלובלי, מה זה? איקס זה מינימום גלובלי, איפה שאיקס קטנה של המיף של וואי לכל סרטס. אנחנו ממשיכים עם הגדרה, או נשתמש בגלוב הזה עד הסוף. זה הגדרה ראשונה של מינימום גלובלי. ההגדרה השנייה של מינימום גלובלית היא x בתוך c is a global min. עוד פעם, of f over c if f של x קטנה שווה מ-f של y לכל y בתוך c. זה ברור, די אינטואיטיבי. אין פה הרבה חכמה, ושוב פעם, בגלל של קו שטוח, אז כל נקודה היא גם מינימום גלובלי. אבל יש מילה סטריקט שאפשר להסיר, אז סטריקט מינימום, אז יש דרישות שאי שוויון הזה יהיה אי שוויון ממש. אז יכול להיות מצב שיש מינימום מקומי ואין מינימום גלובלי, כי לא ניתן במקרה של קו ישר, יש מינימום מקומיים אבל אין לך גלובלי? לא. כי... כן, כן. כל נקודה, כל מינימום מקומי כזה שתבחר, כי אין נקודה אחרת, איך שוואי שווה לתקציב. לא, למינימום גלובלי קטן שווה. ממש. ממש, אז כן. אבל ההגדרה של מינימום גלובלי בעצם מקרה פרטי של מינימום גלובלי, כי אם תשאיר את אפסילון לאינסוף, אז אתה מקבל בדיוק את ההגדרה של מינימום גלובלי. מינימום גלובלי זה מקרה הפרטי של מינימום לוקלי, אתה אומר ככה. כן? כן. שנקודה גלובלית היא גם לוקלי. זה אחד מינימום לוקלי. בואו נתקדם.
if C שייך ל-RM זה קונבקס סט, ו-F מ-C ל-R קונבקס פונקשן, אזי local minimum is also global. זה טענה ראשונה. וטענה שנייה, שאם פונקציה f כמורה ממש, אזי קיים לא יותר מגלובל מינימום אחד. If f strictly convex, הוא תמיד יורד, יהיו ערכים של פונקציה קטנים מ-X.
מערך ב-X, וזה אומר שזה לא מינימום לוקלי. כי הגדרה של מינימום כאן, שבתוך כדור כל ערכים לא... וההפך, אם זה כן היה מינימום לוקלי, אז הפונקציה הייתה יותר גבוהה מהכלל. כן. בשתי כיוונים אפשר להגיד, וזה כיוון כזה. שנייה, תנו לי להשלים כי... כתבת one global minimum, חושב שהכוונה זה one global minimum. לא global. global. global minimum, זה כל פונקציה שם. מינימום גלובלי, יכול להיות יותר מינימום גלובלי אחד. לא, כמו שנתתי דוגמה, שאחד חלקי איקס, אין סוף אנחנו, כשיש משהו באין סוף, אנחנו לא אומרים שזה מינימום. תקשיבו, בגלל מה זה נכון. נגיד שפונקציה אחת מימדית, יכול לנו להגדיר איזושהי הכללה אינסוף, כן? כמו נקודה. אבל לפונקציה של הרבה משתנים. אינסוף זה כאילו כל הכיוונים צריך להכליל שזה נקודה אחת. ואינסוף בכיוון אחד זה יהיה ערך אחד, ואינסוף בכיוון אחר זה יהיה ערך אחר. זה מצב לא מוגדר. אחד תקיד זה פונקציה שהתפועה ממש. אבל לכל פונקציה יש מינימום גלובלי, יכול להיות יותר מינימום גלובלי אחד, לא יכול להיות מינימום גלובלי כפונקציה. לא, לא, אני שוב פעם נותן דוגמה של פונקציה. יכול להיות שיש מינימום גלובלי בכלל. נגיד C שלנו זה חצי ציר, ופונקציה הייתה זאת. פונקציה שכל הזמן ירדת. אז אין לה מינימום גלובלי. נכון, אבל אם יש לפונקציה מינימום גלובלי, אז יש רק אחד משהו. לא יכול להיות שני מינימום גלובלי. קו ישר מקביל לציריך. בואו נשאר אחר כך נעשה דיברוקת. אנחנו מתקדמים קצת לאט מדי. אתם כיתה מאוד יפה, מאוד יזומה, אבל זה משפיע בשבילה על התקדמות שלנו. או אתם יודעים מה? אני אחסוך בעבודה, אם אתם כל כך חכמים. אני נתתי כל רעיון, תכתבו פורמלית הכחה בבית. ואז יהיה לכם עוד שתי דקות לדיון ושאלות, אם למישהו יש. אבל ממש, ממש, אני לא מספיק ללחום. ורציתי לשאול דרך אגב, קודם כל לגבי שבוע הבא, האם אתם רוצים להשלים שעה שחסרה לנו ביום רביעי? נגיד לפני, שעה לפני שעות. 5:30. בואו נקבע את זה, טנטטיבי, עוד נשלח אימייל לכולם. אתם כבר קיבלתם משהו ממיילינג ליסט? הוא עובד? מי שלא רשום לבין אנגלית, בבקשה תשלחו אימייל לדורי, שהוא בצורה פרטית יוסיף לרשימה של כל מיילים יגיעו. 6:30 זה הרצאה. יום רביעי. יום רביעי. קודם כל, קיבלתם כבר אימייל או לא? לא. כלשהו במיילים. טוב, אז אני מקווה שזה יעבוד. דבר שני, אני מתקדם לאט. איך אתם מרגישים? אני לא מתקדם לאט מדי. זה לא משעמם וצריך קצת להגביר את הקצב? לא לעצור יותר מדי על שאלות? התרגול, תרגול קדימה. אני יודע, אבל עם תרגול אנחנו הסתנכרנו באיזושהי נקודה, זה יהיה בסדר. אתה רק תראה לבטל הגדרות כאלה שקוראים לך. כמעט שלא יהיו הגדרות אחרי זה. זה קצב מצוין. זה קצב טוב, אתם לא מרגישים שזה קצת משעמם, הולך להציג את זה. לא, זה קצב הוא השסת הלמוך. אז אני מאוד שמח, והשאלה שלישית, אני ממש, מבחינה טכנית, לא מסוגל להספיק לעשות עתקים. אם יהיה מישהו מתנדב מדי פעם, אז הוא יקבל ראשון כל העתקים של ההרצאות, כמובן. תיצרו קשר איתי. אני אשמח.
הנתונים שלנו, על הנתונים של וידאו שלנו. טוב, אפשר לעצור... אפשר לעשות קישור כאן. אפשר לעשות קישור כאן. Here, I don't have transpose because I just remind you that dw inner product with some matrix A, I defined as a trace dw transpose. Transpose was part of definition of scalar product. But the transpose on the V, V transpose? Sorry. V transpose, thank you very much. Also, shall I look? Here, V transpose. Now it's correct. Okay?